בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה, בחיים. אני רק הנכד שלנו יהיה טוב, בסדר, אני אומרת תודה לאל, השני נפטר, יאללה. מה נעשה? אין מה לעשות. שנה עברה מאז הרצח האחרון כאן בפרדס אבו סף ביפו. הנה היום המקום שידע כבר לא מעט אירועי אלימות הפך בפעם המי יודע כמה שוב לזירת רצח קטלנית. על פי דיווח של מדע פונו 3 פצועים, 2 מתוכם קשה, לצערנו אחד מהם בגיר נפטר והקטין במצב קשה. חקירת האירוע החמור הזה הוטלה על יחידה מרכזית של מחוז תל אביב. זה קרה סמוך לשעה 12 בצהריים. שני רוכבי אופנוע התקרבו אל עבר האזור הזה, עמדה למחירת פירות, בה היו נאסר אבו סף, נער בן 13, וקרוב משפחתו פריד חלף בן 20, שעובד וגר במקום. המתנגשים פתחו בירי אל עבר השניים, ונמלטו מהזירה. איפה יש נשק? יקחו אותו מן האנשים! למה נשארים הנשק אצל אנשים? למה? בגלל יר אחד יורה השני? משפחתם של שני הצעירים לא המתינה לשירותי ההצלה ופינתה אותם בעצמה לבית החולים וולפסון. שם הרופאים נאלצו לקבוע את מותו של חלף והעבירו לבית החולים איכילוב את נאסר שנפגע באופן אנוש. לא באים יורים על ככה, על אנשים. מה אתם מבינים שקרה? לא יודעים כלום, לא ראינו, לא יודעים כלום. פתאום את ככה, בום, שתיים על הרצפה. לא הייתי, אני בדיוק יצאתי מהבית, הייתם אותם זוכים על הרצפה. נעים אבו סף שלדבריה היא כמו סבתו של הנער שמע את העיריות ויצא במהירות מביתה. רק אז הבינה שמדובר בנאסר. בזמן הזה הוא כבר היה שרוע על הקרקע, שוטט דם. תפסת היד שלו, ראיתי, יש לו עוד חיים. כן. שדעת לספר לנו מה קרה? לא, ב-12 בדיוק. באו, ירו על שניהם וברחו. למה אנחנו מאפיה, נהיינו מאפיה כאן? מה, איפה המשטרה? איפה המשמר הגבול? איפה דיניה כולה הזאתי? איפה? רק בגלל הסמים הוא באים? רק מחפשים סמים, יחפשו הרוצחים, מי שרוצה, יחיקחו אותו. כוחות גדולים של שוטרים ואנשי הסם הגיעו למתחם הפרדס והחלו לגבות עדויות מבני המקום, שחלקם מסוכסכים שנים עם גורמים עברייניים. לא מעט מצלמות אבטחה מקיפות כאן את המתחם, בעבר וגם היום הוא נחשב ליד מודיעיני של המשטרה בחיפוש אחר סמים ואמצעי לחימה. אנחנו דורשים החלטת ממשלה מחייבת ושינוי בתפיסת המשטרה. חקירת הרצח עברה לטיפול היחידה המרכזית במחוז תל אביב וצו איסור פרסום מוטל על פרטי החקירה. במשפחת אבו סף הפסיקו ממזמן להאמין במשטרה שלא הצליחה לפענח את אירועי הירי הקודמים. עכשיו הם רק מתפללים לשלומו של נאסר.